Manivald. זה כל כך אבסטרקט, אפשר יהיה לזהות בקלות. אבל זה משהו אחר. תוסיף הרבה מים. אצל אורי ליפשיץ, למשל, שם, אז אתם לראות שהצד האבסטרקטי הוא לגמרי אבסטרקט. אם תוסיף יותר מים, אולי זה יטשטש קצת. אני שומע בעצמך, אני הולך לעשות את זה. יש לו סיסטם. לא, הוא שפיון. הוא כבר ראה אותי עובד. אינטליגנטי אבל האמת היא שלפני איזה 15 שנה, בן הקטן שלי, שהוא בדרום אפריקה, בנה לי קומה שלמה, אמר, אבא פה, רק לצייר. ואז אני כאילו רק התחלתי אז לצייר. אמרתי, כמו שאני...
זכוכית, כמה שאני לא אעשה מונוטייפ. עשיתי מונוטייפ, זה שיימם אותי. היה עם אקריליק במים. לקחתי צבעי שמן ושמן, טיפות שמן, אז יצאו אפקטים כי השמן דחה את המים, זה יצא נורא מעניין. ואחרי זה אמרתי למה שאני לא אעשה את זה על בד, דרך הייתה מאוד קצרה. רגע, אבל עכשיו אתה עובד עם אקריליק, לא? בבקשה? זה לא שמן, זה אקריליק. אקריליק, אבל אני מוסיף לפעמים גם שמן, אני מתחשק. היה מישהו, אני לא אגיד מי זה, אבל אחי, אמר לי, למה אתה לא מצייר בשמן? אז אמרתי, אני אעשה לך ציור עם מרגרינה. עשיתי לו ציור עם מרגרינה, כי זה באמת לא משנה אם זה עם שמן, אקריליק. אבל זה מה שהוא יודע. לא, זה משנה. זה משנה כי בקיץ, פאפו... מרגרינה זה לא מריקותך, עדיף כבר חמאה. פאפו. אני לא כל כך נדיף. זה משנה כי בקיץ אתה לא יכול לעשות את זה עם מקרים. בקיץ, שחם. למה אני לא יכול? זה מתייבש תוך... זה מוטיב את זה. זה מוסיף ש... את מוזמנת לראות איך שאני בכל זאת עושה, עובד גם בקיץ. באפריל? כן, משפצים על זה, מטוס. לא, לא צריך להשפיץ שום דבר. את ראית באיזה מהירות אני עובד. עד שזה מתייבש. יש גם מדיום מהכלים. זה קשה, קשה להרצות ולספר את כל הפעמים. מסבירים כל הזמן מה צריך לעשות. יש מה להגיד.